מבלי לראות כחול של ים ירוק של אש, מבלי לשמוע מנגינות יפות כמו פעם, מבלי לראות את הדברים כמו שהם. ילדים קטנים, ילדים גדולים, ילדים טובים וילדים רעים, את יודעת מה? כולנו ילדים של החיים. אני נושם, אני חבוק בזרועותייך, אני רואה בך בית חם ומשפחה, ואור בעיר בחלונות שאת פותחת. אני חופשי, אך אין לי מנוחה. ילדים קטנים, ילדים גדולים, ילדים טובים וילדים רעים, את יודעת מה? כולנו ילדים של החיים. כולנו ילדים של החיים. כולנו ילדים של החיים. 44 ימים אנחנו מחכים לכם, הלב שלנו כואב לאט, אנחנו לא זוכרים מי אנחנו מסתכלים לאנשים בעיניים, אנחנו לא רואים עיניים, אנחנו רואים אנשים עיניים חלולות, עד שלא כל הילדות והילדים והחטופות והחטופים יחזרו הביתה. אנחנו נהיה חברה פצועה, מדממת, גמורה, שלא תוכל לקום מזה. אנחנו חייבים שהם יחזרו הביתה עכשיו! והרופא כבר מדבר על סוף הדרך, אבל אני יכול לשים לפחד קץ. שמעתם? עיניי פקוחות בשביל לראות את השמיים, בשביל לראות ירוק של ילדים גדולים, ילדים גדולים, ילדים טובים וילדים רעים. כן, שומעת כל אמא, כולנו ילדים של החיים. כרגע לא. יש כרגע בלגן בצפון, נדבר אחר כך. ילדים קטנים, ילדים גדולים, ילדים טובים וילדים רבים, כולם עכשיו הביתה, כי כולנו ילדים של החיים. סיימת, שחררו לי את ה-F5. עכשיו! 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 את כולם! עכשיו! שחררו לי את ה-F5. עכשיו! את כולם! עכשיו! את כולם! עכשיו! את כולם! עכשיו! הסיסמה הראשונה שעולה כשנכנסים לאתר של יוניסף היא for every child. For every
child. מיד אחר כך יש עמודים שלמים על ילדים באזורי סכסוך, ילדים שצריכים הגנה, הצלה, שמירה, ואנחנו רוצים לשאול איך זה יכול להיות שעל הילדים של ישראל לא נאמר דבר. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? בושה. בימים כתיקונם המועצה הישראלית לשלום הילד עוסקת בכל מה שקשור למדיניות, חקיקה וטיפול בילדים בארץ, אבל הימים האלה אינם כתיקונם. עורכת הדין ורד וינדמן, מנכ"לית המועצה לשלום הילד. בבקשה. היום הבינלאומי לזכויות הילד והילדה. איזה בינלאומי ואיזה זכויות הילד והילדה. אבל הוא מצוין היום ברחבי העולם. את היום הזה צריך לציין בזעקה. זעקה להצלת 40 התינוקות, הילדים והילדות, הנערים והנערות שמוחזקים בשבי של ארגון טרור אכזרי כבר 45 ימים ו44 לילות. את היום הזה צריך לציין לא רק בצעקה של כאב, אלא גם בהבעת אכזבה מרה וביקורת חריפה ובדרישה בלתי מתפשרת לפעול להחזרתם לחיק משפחתם לאלתר. עכשיו. עכשיו! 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 מרבית הדברים שלי יאמרו היום באנגלית כדי שהעולם ישמע, כדי שהקהילה הבינלאומית תשמע, במיוחד זו שעוסקת בזכויות ילדים, כמו יוניצף, כמו האו"ם. 40 children, the heart is broken. My name is Vered Windman. I'm the Executive Director of the Israel National Council for the Child, Israel's leading civil society organization for children's rights. Fighting for children's rights is what I've done my entire adult life. The number I just mentioned is not just number. It represents living infants, children, and youth who are held captive for 45 days and 44 nights, 45 days. They are so close, yet so far, taken away from their beds, from burned homes, witnessing horrific slaughter, sometimes even of their own family members and parents, an unimaginable nightmare. It is hard to grasp even by the most resilient, a deplorable crime against humanity, and at its center, turning children into trading cards at the expense of their most basic right, their well-being, turning them into means of barter at the expense of their humanity. Where do they sleep? What do they eat? Who tends to their medical needs? Who hugs them when they are afraid? In this traumatic situation, who gives them warmth, care, and embraces them? Childhood is a time of play, of friendship, of growth, of first love. All of these were brutally taken from them. We've come here, all of us, with one message. The plight of these children should not be merely the concern of their families or the citizens of Israel. The plight of these children must be the plight of the entire world. We call on the United Nations and on UNICEF, which is mandated by the UN General Assembly to advocate for the protection of children's rights, to fulfill their basic human task. Bring them home now. No! No! This is your professional, legal, and above all your moral duty. You have to turn every stone and use every means at your disposal to achieve this goal. Think about your own children. This is the most urgent task you may have. You must not stop until all of these children are safely back home.
The very concept of human rights, of children's rights, is based on the premise that children deserve special protection and care, especially in times of war. That their vulnerability is something that should grant them special protection. The capture of 40 children in a heinous act of terror, holding them as hostages, unvisited by the Red Cross, is a contradiction of the very idea of human rights. It is also a flagrant infringement and grave violation of children's rights under the UN Convention on the Rights of the Child. We therefore call upon the United Nations, UNICEF, and the entire community of human and children's rights organizations to do everything in their power to ensure that these children are returned home quickly and safely. This is not a political appeal. This is not a partisan message. This is a call to the United Nations, to UNICEF, and the human rights community to fulfill the most basic of your duties and tasks. This is a call to uphold a fundamental tenet of humanity. Bring them home now. Bring them home now! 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 And there is one more important notion that must be said today to the international human rights community and UNICEF. Lenient, seemingly balanced statements convey a shameful message of ignoring the extreme brutality of the kidnapping and captivity. What kind of message are you conveying to the children in Israel and around the world with such hollow statements? What lessons will they draw from your passivity on this issue? And lastly, I'd like to ask UNICEF, when you state on your site on World Children's Day, for every child, every right, do you genuinely include the rights of the 40 children who are brutally kidnapped and are being held captive in fear and horror? Do you really? And to everyone who is here today, as to myself, as I say, we will not lose hope. We will not stop fighting. We will not stop demanding that the international community fulfill its responsibility. We will not stop calling to bring them home now, before it's too late. ובעברית למשפחות אני מבקשת לומר, מתוך סולידריות, מתוך ערבות הדדית, אתן לא לבד, לא לבד בכאב, לא לבד בציפייה, לא לבד במאבק להחזיר אותם הביתה. ולכל מי שכאן, אני אומרת, כמו גם לעצמי, לא נאבד תקווה, לא נפסיק להיאבק, לא נפסיק לדרוש מהקהילה הבינלאומית לממש את האחריות שלה, לא נפסיק לקרוא להשיב אותם הביתה עכשיו. Bring them home now! Now! Bring them home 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 now! שי גרוס נשבע בגיל 6 על ידי טרוריסטים כשהמטוס בו טס עם הוריו נחטף לאוגנדה. אני מזמינה את שי. הייתי ילד קטן, רק בן 6, שנחטפתי ביחד עם הוריי על ידי מחבלים לאנטבה. אבל למרות חלוף השנים הרבות, אני זוכר היטב באופן מוחשי את הפחד, את החרדה ואת חוסר האונים שמרגיש ילד קטן. ילדים קטנים לא צריכים להיות בני ערובה. חטופים על ידי ארגון טרור רצחני, חמאס דאעש. ילדים קטנים צריכים להיות עטופים בחיק משפחתם ולשחק עם חבריהם. לילד שבוי הזמן הוא האויב הכי גדול שלו. כל דקה שהוא בשבי זה עוד צלקות ועוד טיפולים לאחר שובו לביתו. אני יודע מה זה. חזרתי ילד אחר מאנטבה. לעבור חטיפה, חילוץ באש, לראות דם והרוגים, אלה מראות שילדים לא אמורים לראות. אין לילדים שלנו את הזמן שיש לכם באום. אני קורא מכאן
למועצה הבינלאומית לשלום הילד של האו"ם, תגנו בקול רם וזועק את חטיפת ילדינו, ותחשבו אם היו אלה ילדיכם שלכם. עכשיו במנהרות החמאס דאעש בעזה, בלי תנאים מינימליים שילדים זקוקים להם. איפה אתם? איפה אתם? איך אתם לא זועקים את זעקת הילדים החטופים? אני דורש מכם ומשאר מדינות העולם להתעורר ולבצע את חובתכם ולדרוש, לבקר ולטפל בילדים ולהשיבם באופן מיידי לביתם. היום זה אצלנו כאן, מחר זה עלול לקרות לכם באירופה ובשאר מדינות העולם. אז במבצע אנטבה לחילוץ החטופים מקצה העולם, שאני הייתי הצעיר שבהם, אנחנו היינו מרחק 4,000 קילומטר מהמדינה, ואילו היום הילדים שלנו נמצאים כאן לידינו, מעבר לגדר. כמו אז גם היום, כל עם ישראל מאוחד בתפילה ובערבות הדדית להצלתם ולשובם של הילדים החטופים לביתם במהרה. אין ימין, אין שמאל, אין דתיים, אין חילונים. כל התוויות הללו פשוט לא רלוונטיות לאחר הטבח. הפשע המתועב נגד האנושות שביצע חמאס, דאעש ב7/10. יש רק עם ישראל אחד חזק ומאוחד. עם ישראל האחד, יחד עם חיילי וחיילות צה"ל הגיבורים ושאר כוחות הביטחון, יחזירו את הילדים החטופים לביתם במהרה וישמידו את ארגון הרשע חמאס דאעש. לסיום, אני רוצה לחזק אתכם. גם אני שבתי הביתה ילד אחר, עם לא מעט בעיות, אבל ברוך השם הצלחתי להקים משפחה לתפארת עם 4 ילדים, שהגדול שבהם משרת באחת מיחידות הקומנדו של צה"ל, הבת משרתת באחת מיחידות המודיעין של צה"ל, והבן שלי עוד אחד לפני גיוס לשירות קרבי. כך גם יהיה בעזרת השם עם ילדיכם, שהם גם הילדים שלנו. תהיו חזקים. האחדות של העם נמצאת כאן כדי להישאר. עם ישראל חי, ובעזרת השם עם ישראל ינצח. תודה. יוני אשר, אבא של רז בת 5 ושל אביב בת כמעט 3, בעלה של דורון, היה בביתם בנתניה בשבת השחורה. אשתו והבנות נסעו לבקר את סבתא בניר עוז. בשבת בבוקר דורון ויוני עוד התכתבו, וכאשר היא הפסיקה לענות, יוני עיקן את הטלפון שלה וראה שהוא בכנס. המחשבה הראשונה הייתה שהטלפון נגנב, אבל אחרי כמה שעות יוני ראה ברשתות סרטון של אשתו ואימה ושתי הבנות בעזה. יוני אשר, בבקשה. Hello, my name is Yoni Asher. I'm the husband of Doron, 34-year-old, and the father of Raz, 4-year-old, and Aviv, 2-year-old, all kidnapped October 7, all held hostage right now in Gaza for 45 days after brutally kidnapped from their grandmother's house in Iroz, after seeing massacre, death, blood on the way to Gaza. Is that what baby girl
should see? I don't need an international day for children's rights. I am a father of two little girls, Raz and Aviv. I am concerned about children's rights every day. I don't need a special day for children's rights. For us, parents to little children, every day is a day of concern to their rights, to their right to play, their right to explore, their right to be in a space and run freely. They are running freely now? No, they are underground in a tunnel held hostage. What are they? Militants? No. What have they done wrong? What did they do? If I can condemn and to feel sorrow for each and every child on earth being harmed, so what do you think an organization like UNICEF should say? That his sole purpose is children's rights. What does he need to say? If I can say it, a children's rights organization can't say it? How is that possible? I am calling you, every organization that defines itself human rights, children's rights organization, you can't define yourself an organization of children's rights if you can't say loud and clear that those babies did nothing wrong. You need to refer specifically to our babies like you refer specifically to the babies on the other side, and we are all hurt for each and every baby, for each and every children. We don't want any children to get harmed. If we can say it, can't you? This is the International Day of Children's Rights. This is this moment, this is the time. Don't wait even one more second. I want to get into your website tonight and see and declare that condemned this horrific situation. There are babies held as prisoners in Gaza, saw a massacre on the way, and getting kidnapped in the most brutal way. I want you to say it loud and clear. I want you to declare it. It's not enough, it's too weak, and you need to make it loud and clear. My daughter, Simi, my older daughter, Raz, 4-year-old, my younger daughter, Aviv, on that picture, on that photo, with her birthday flowers, they see me as a superhero. That's what they told me. They see me as a superhero. They came from the kindergarten, and my older daughter gave me a painting which was a superhero painting, telling me, Daddy, this is for you, this is a superhero. UNICEF, you need to be the superhero of children all over the world, and you need to say loud and clear, let those babies go back home right now. Thank you. תפילה ראשונה, יונתן גפן. שתדעי שהעולם הוא גלגל.